להוספת מתג לאפליקציה, לחץ על סימן הפלוס בפינה הימנית העליונה במסך האפליקציה. בחר את המתג הרצוי ועקוב אחרי הוראות החיבור לפי הנחיית האפליקציה. יש לבחור את הרשת הביתית הנכונה ולמלא את סיסמת החיבור לרשת הביתית. יש ללחוץ 5 לחיצות קלות על פאנל הזכוכית של המתג באזור המואר. בלחיצה החמישית יש להשאיר את האצבע לחוצה למשך מספר שניות עד לקבלת עבעוב מהיר של אור מתחלף בצבעים כחול ואדום. במצב זה המתג יעבור למצב צימוד. לאחר אישור באפליקציה שהאור במתג מהבהב, האפליקציה תבצע חיפוש וצימוד המתג לאפליקציה. ניתן להגדיר את המתג בהתאם להעדפותיך ובהנחיית האפליקציה. אם הצימוד לא מצליח, יש לחזור על שלבים 4 עד 6.